למידה מקוונת, למידה סינכרונית. למידה סינכרונית היא שיטת לימוד שונה משיטת הלימוד הקונבנציונלית. למידה זו מאפשרת ללמד באמצעות רשת האינטרנט קבוצה גדולה של משתתפים, ללא תקשורת ישירה בין המרצה לתלמידיו. הלמידה וההוראה נערכות בו זמנית ובזמן שנקבע מראש. הלמידה הסינכרונית דומה במהותה לשיטה הפרונטלית. המרצה והתלמידים נמצאים בו זמנית בשיעור ומקיימים אינטראקציה. ההבדל המרכזי הוא שמרצה ותלמידים נמצאים בכיתה וירטואלית, המתממשת בעזרת טכנולוגיות נלוות. יש כמה יתרונות ללמידה הסינכרונית. קודם כל, חיסכון בזמן ובעלויות, התגברות על מרחק הגיאוגרפי, והשארה במגוון אמצעים ועזרים, כגון שיתוף קטעי וידאו, גלישה לאתר אינטרנט, ואפילו הוספת מרצים, אורחים ועוד. יתרונות נוספים הם התאמה למתכונת הלמידה. הסטודנט יכול לעסוק בפעילויות נוספות בזמן הלמידה, לשתף חברים, לשוחח עם המרצה ועוד. וגם יש תחושה של הימצאות בחזית הטכנולוגיה, שימוש בטכנולוגיות חדשניות. הלמידה הסינכרונית מביאה איתה עוד יתרונות, הקלטת השיעורים וצמצום החרדה, באמצעות היכולת להתכתב עם המרצה במהלך השיעור. מגבלות הלמידה הסינכרונית. הלמידה הסינכרונית דורשת השקעה מרובה יותר בהכנת השיעורים, תקלות שיכולות לגרום להשבתת השיעור, שיטת הלימוד אינה מתאימה לכלל הסטודנטים, וחסרה אינטראקציה עם חברי הקבוצה והמרצה. באמצעים מראים שלסגנון ההוראה יש השפעה גדולה על רמת ההשתתפות. למידה מקוונת לא נופלת מלמידת פנים מול פנים. רמת ההשתתפות לא מושפעת מרמת הטבעיות של ערוץ התקשורת, ורמת ההשתתפות חשובה מאוד להצלחה והנאה בתהליך הלמידה. בנוסף, יש חשיבות להתאמת ההוראה ותכנון אסטרטגיות שיעודדו השתתפות. כדי ליצור שיעור סינכרוני מיטבי שנהל שיחה ולא הרצאה, לחלק את השיעור למנות קטנות, למידה אקטיבית, שימוש בטכנולוגיה ומשחוק, יצירת שייכות ומעורבות, למידה שיתופית, פתיחת ערוץ אסינכרוני במקביל לשיעור, עידוד לדיון ושיח בין המשתתפים. כלים ללמידה סינכרונית. את חלקם אנחנו כבר מכירים. בהצלחה בשיעור הסינכרוני הבא.